ככה מחברים טסלה בוקס לרכב, פשוט מכניסים את ה-USB המקורי לקופסה, יחד עם מודם דונגל כזה, וכבל USB-C, מחזירים הכל לתא כפפות, סוגרים, ומיד תופיע רשת 4G שאפשר להתחבר אליה, גם לעדכוני תוכנה. מהירות סבבה, בדקתי. יש מסך הגדרות ואחריו מתחילים לקבל התראות גם על כל אירוע דשקם וגם על כל אירוע סנטרי, ישירות לטלגרם שלכם. בסנטרי המצלמה תעקוב אחרי האובייקט כדי ליצור סרטונים דינמיים כאלה. זה די מגניב. בדשקם כל הזוויות יוחדו לסרטון אחד. פה אני מצלם הפסקת חשמל. אבל הפיצ'ר הכי מגניב לדעתי זה הגיבוי האוטומטי. טסלה בוקס תשמור את כל הסרטונים שעברו ברכב, גם כאלה שלא הקלטתם, ימים אחורה, ותאפשר לכם לקפוץ לתאריך ושעה ספציפיים, להוריד את כל הסרטונים באיכות המקורית, הנה כאן טסלה במקרה, מכל הזוויות, מרחוק, בלי לגשת לרכב. טסלה בוקס זמינה היום תוך דקות, אם יש לך את החומרה, ואם לא, אפשר לקנות אותה.